היום כף ג' באלון, זה יום נפילת מגדילי התאומים, לפני 21 שנה. כף ג' באלון תפשן סמכנך, העולם יודע מה 11 בספטמבר, אבל בתאריך העברי כף ג' באלון. בריאת העולם התחילה בכף ה' באלון, ויום לפני כן חורים ואלה המלאכים. היום זה לפני, מה הקשר עם בריאת העולם וזה? ושהכופרים אומרים, זה פיצוץ, זה פיצוץ הגדול, דיג ביל, דיג, נכון, דיג זה גדול, וביל זה פיצוץ, פיצוץ הגדול, וזה עשה עולם, עולם כזה עשה מהפיצוץ הגדול, ואחרי ברוך הוא ראה להם, יומיים לפני הפיצוץ שלהם, יש פיצוץ קטן באמריקה, פיצוצו הכל, לא עשה מהם, לא עת, ולא מחברת, ולא ספר, ולא כוכבים, לא שום דבר. פיצוץ עושה משהו, מוח שלהם תפוסס, מסכנים, תפוסס. היה מעשי ביהודי אחד, באים ההוא, לפני 21 שנה, שעשר הכנעי לטוס, פתאום נזכר, תולי את התפילין שלו, שכח אותם למטה. וקיש בהם בתחנה, בחנונים, נטייס, עשי טובה. תחכי קצת, לא רואים דבר כזה, מה אתה נפסע? בית הכנסת? אנחנו נולכים בדיוק על פי הזמן. זהו, אבל טוב, תן לנסת. אבל טוב, נסית, נתן לך. ועשה, ולקח את הטלית שלו, פתאום המטוס הלך, הוא חבל שהפסדתי. לאחר חצי שעה התברר לו, ברוך השם ששכחתי. שכחתי את התפילין, שכחתי את הטלית, שלחזור בשבילם, והיו לי חיי לשלל. תליך נפשך לשלן, תליך אדם לדעת, מה שקורה בעולם, הרבה פעמים לטובתו ולא לרעתו, הוא מתלונן, מתלונן. יעקב בן אומר, למה הרעותם לי להגיד לי שיש לכם אח? למה אמרתם לו שיש לכם בנימין? המדרש אומר, הבן שלך מלך מצרים, ואתה אומר, למה הרעותם לי? איזה רעותם? אתה מלך, הבן שלך מלך, ואתה יודע מה הרעותם לי? כל דבר לדבר שקורה לאדם, תמיד יחשוב שזה לטובתו. אם לא מסעה טובה, טובה היא שהורידו לנו כמה יסורים, הורידו לנו כמה שרות שמזכה אותנו לראות בבינה בית המקדש, לראות ביד המשיח, שכל אלה אהובים שלנו יקרתו, שיקרתו, אוהביך ושונאיך, הכל בכשרתנו, נענת בידיעו.